שלום לכם וברוכים הבאים לעוד תוכנית של הספינרים כאן בערוץ כנסת. והשבוע ניקח שוב פסק זמן מהסלמה הביטחונית ונעסוק בעניינים הפוליטיים שעל סדר היום. הפעם נעלה על המוקד את התופעה המאוסה של העריקים הפוליטיים שמסרבת להרפות מאיתנו. האם מדובר בהתנהלות לגיטימית או במהלך פסול שיש לאסור עליו אפילו באמצעות חקיקה? וגם נארח כאן שני יועצי תקשורת של פוליטיקאים ממפלגת העבודה ומהציונות הדתית, וננתח איתם את ההתפתחויות האחרונות, האם יש עדיין סיכוי לאיזושהי ממשלה, או שאנחנו נמצאים בדרך הבטוחה לבחירות חמישיות. אז בואו ננסה להבין יחד את כל מה שקורה מאחורי הקלעים. הספינרים, אנחנו מתחילים. בואו נתחיל מהשורה התחתונה. העריקים הם תופעה פסולה ומכוערת של הפוליטיקה הישראלית. עריקים מימין או עורקים משמאל, אם זה בגלל אתנן פוליטי או שוחד פוליטי, מינוי דיפלומטי או אפילו שריון ברשימה לכנסת, כל אלה הם חלק מחוליי המערכת הפוליטית. למה אתם שואלים? כי לקחנו מעשה מגוני של אופורטוניזם זול והפכנו אותו לגיטימי בשיח הפוליטי. כבר שנתיים, בגלל הפלונטר הפוליטי המשתק, אנחנו עוסקים מי יערוק לאן, מה הוא יקבל או מה הבטיחו לו, והאם זה ישנה את מאזן הכוחות הפוליטי. המערכת הפוליטית שלנו נמצאת בכזה שיתוק שכל שטיק וטריק הופך לגיטימי ומקובל. פעם, כשהייתה לנו עוד קצת בושה, הפוליטיקאים שלנו היו תופרים עריקה מאחורי הקלעים ומסמיקים מבושה. היום זה כבר בשיטת המכרז. מפרסמים כמה ח"כים חסרים לדוגמה לנתניהו כדי להשיג רוב להשבעת ממשלה, ומתחילים לצוד שמות. רק בסוף השבוע האחרון חזרו בליכוד לצייד עריקים. זה קרה לאחר שיושב ראש ימינה נפתלי בנט קיבל רגליים קרות מממשלת השינוי וחזר שוב לחיק הליכוד. בכירים בליכוד סיפרו כי יחפשו שני עריקים, המטרה היא כמובן תקווה חדשה של גדעון סער, כדי להגיע למספר המיוחל, 61. זאת לא תופעה חדשה כמובן, ואין לליכוד או לימין מונופול עליה. העריקה הכי מפורסמת אולי היא של חברי הכנסת אלכס גולדפאו, ההוא מהמיצובישי. בפברואר 94, נזכיר לכם, התפצלו שלושת הח"כים, גונן סגב, אלכס גולפרב ואסתר סלמוביץ' ממפלגת צומת, בשל סכסוך עם יושב ראש רפאל איתן. בינואר 1995 הצטרפו השלושה לממשלת רבין כדי לסייע להעביר בכנסת את הסכמי אוסלו ב'. סגב מונה בתמורה לתפקיד שר התשתיות וגולדפרב כסגן שר השיכון. רק בזכות העריקה של סגב וגולדפרב אושרו הסכמי אוסלו בכנסת. בואו נתקדם לתקופות הקרובות יותר. כולנו זוכרים את העריקה הכי מכוערת, זו של אורלי לוי אבקסיס, שירקה בפרצופם של מצביעי העבודה מרץ, לאחר שהכניסו אותה בקולותיהם לכנסת. ואז היא חצתה את הקווים לזרועות הליכוד, תמורת הבטחה לכהן כשרה ושריון ברשימה לכנסת. לא רק שהיא עברה למפלגה אחרת, היא גם עזבה את גוש רק לא ביבי וקפצה לזרועות נתניהו. לוי אבקסיס שברה את ציי הציניות בפוליטיקה שלנו אחרי שהצעירה בתקשורת לפני הבחירות שאין לה בכלל בעיה לשבת בממשלת שמאל, אפילו, לא תאמינו, עם הרשימה המשותפת. אבל גם העריקה של לוי אבקסיס לא הפכה לשובר שוויון עבור נתניהו. למה? אולי כי המעשה שלה ספג ביקורת כל כך חריפה שאין אפילו חבר כנסת אחד בישראל שמוכן לשאת את הכתם הזה על שמו. רק לפני 10 ימים התרברב סגן השר גדי אברקן מהליכוד, כי כבר היו להם 4 עריקים להרכבת ממשלה. בנט ידע היטב מי הם חברי הכנסת שהם לא, שהיו מצטרפים אלינו, והיו לנו כבר 4 חברי כנסת שהסכימו לבוא, אבל בתנאי שבנט, אם המנדט יחזור לכנסת, אתה תראה שמיד אחרי המנדט, ביום הראשון כבר קמה ממשלת ימין. הנה, מצאו כבר את העריקים. מירב כהן מיש עתיד סיפרה כי הליכוד הציע לה להיות שרה תמורת עריקה. בעיניי עריקים פוליטיים הם כמו כלים חד פעמיים. משתמשים בהם ואז זורקים לפח, ותאמינו לי, זה לא מתקלה, זה קטם שנשאר לדיראון עולם. קטם לדיראון עולם. חבר מפלגתה, רם בן ברק, טען שהציעו לו להיות, שימו לב, שר ביטחון, בממשלת נתניהו, בתמורה לחציית הקווים. אמרו לי, חיצה של הליכוד תהיה שר. מישהו שהוא מקורב מאוד לנתניהו. 40 דקות אחרי זה, טלפון נוסף. שר הביטחון, ממלא מקום ראש הממשלה, ואחראי על המסע.
במסע ומתן עם הפלסטינאים שתוגש תוכנית המאה, ועכשיו תשבור את ההגה, סע לירושלים וחותמים היום בשלוש. איך עובדת שיטת ציד העריקים? במרץ 2020 הגיע לידי הקלטה של נתן אשל, מקורבם של בנימין ושרה נתניהו. על הפרק, שידול של עומר ינקילביץ' מכחול לבן להרוק לליכוד תמורת אתנן פוליטי. אשל ביקש לבדוק עם בן שיחו מי הדמות התורנית הקרובה לינקילביץ' שיכולה להשפיע עליה להרוק. ציטוט, אין לנו ממשלה בלי הקול שלה, הוא מסביר בשיחה. עם הקול הזה יש לביבי ממשלה גם בלי איבט. אנשי קשר, מוסיף נתן אשל, כבר דיברו איתה. אנחנו רוצים שהיא תעזוב את כחול לבן ותעבור לליכוד. היא תקבל רשות ועדה חשובה שתטפל בנושאי חרדים. היא לא תהיה סתם חקית בלי משמעות בכחול לבן. ואם זה לא משפיע, אז ננסה עם רבנים. שוב ציטוט, אני לא יודע אם היא שייכת לליטאים או לחסידים, אומר נתן אשל. אני לא מכיר אותה, נגיד שהיא ליטאית, ויבוא הרב חיים קנייבסקי ויגיד שאסור לפגוע ביהדות החרדית, וזה יהיה תלוי רק בה, היא לא תעמוד בזה. ואם יבוא אליה הרב מגור, עם בעלה חסיד גור, היא לא תעמוד בזה. עריקה היא חוסר נאמנות ואובדן זהות אידיאולוגית. הפרשן הכלכלי הבכיר צבי זרחיה כתב בכלכליסט, שצריך למגר את התופעה הזאת בחקיקה. הוא טוען, השיטה שבה חברי כנסת עורקים מצד לצד בתמורה למנעמים כמו משרה מיניסטריאלית ותקציבים למימוש האג'נדה החברתית שלהם, היא פסולה ויש לאסור את הכליל, כתב זרחיה. לא בטוח שתהיה כאן התערבות של המחוקק. עריק הפכה למילת גנאי אמיתית ובצדק. ספק אם ימצא איזה פוליטיקאי שיהיה מוכן ללכת עם אות הקין הזאת על מצחו. לכן, עצה שלנו אליכם, פוליטיקאים, אל תחפשו עריקים, פשוט תעשו פוליטיקה אחרת. טוב, אנחנו פה עם פאנל היועצים שלנו, שלום לאודליה אזולאי, יועצת התקשורת של חבר הכנסת שמחה רוטמן, מהציונות הדתית. אהלן. אהלן, ושלום לתומר פלג, יועצת התקשורת של חברת הכנסת אמילי מואטי ממפלגת העבודה. שלום. טוב, תומר, בוא נתחיל איתך. ראיתם את המונולוג, את השיח בנושא העריקים עצמם. נניח שחברת הכנסת אמילי מואטי מחליטה להרוק למפלגה יריבה. איך את מסביר את זה? תשמע, זה תרחיש כל כך מופרך. אין שום סיכוי שבעולם שאמילי תערוק. לצורך העניין, עכשיו ניקח מקרה היפותטי. זאת אומרת, השאלה אם אתה כיועץ תקשורת מבין שיש פה בעיה להסביר מהלך כזה של עריקה. תשמע, זה אחד החולאים הכי גדולים בפוליטיקה שלנו. אני חושב שזה מעיד על הריקבון שהמערכת הפוליטית נמצאת בו. ושוב, זו שאלה כל כך תיאורטית. אין שום סיכוי שאמילי תימצא במצב הזה. אגב, את יודע, היא לא חייבת להרוק לגוש הימין. היא יכולה להרוק למרץ אפילו. זאת אומרת, בתחום השדה האידיאולוגי שלה עדיין. לא, אבל אמילי נמצאת במפלגת העבודה, היא כבר שנים. זאת אומרת, אני חושב שהיא מייצגת מאוד את ערכי המפלגה. ופשוט תרחיש כזה לא בא בחשבון. אודליה, קורא לך הבוס של חבר הכנסת שמחה רוטמן, הוא מחליט להרוק, לא תאמיני, למפלגת ימינה של נפתלי בנט. מה את מוציאה בהודעה לעיתונות? וואו, קודם כל, אני כל כך לא רואה את זה קורה. האמת שכל החבר'ה, שמחה במיוחד, זה מפלגה שהיא נורא נורא אידיאולוגית, נורא נורא ערכית. אין שום תרחיש כזה, זה פשוט לא קורה. אני אגיד לך, אבל בעיה להסביר מהלך כזה של עריקה? את כיועצת תקשורת, עם הבוס שלך, מקרה היפותטי, עכשיו עזבי את שמחה רוטמן, כל פוליטיקאי, שיודעים שזה לא אידיאולוגיה וזה הכל אופורטוניזם פוליטי, בשביל ג'וב או בשביל תפקיד או בשביל שריון ברשימה כזו או אחרת. תראה, כיועץ תקשורת, באיזשהו שלב אתה מגיע למצב כזה שאתה יכול להסביר הכל. אפשר לקחת סט טיעונים ולהסביר כל מהלך שתרצה. אישית, אני חושבת שזה, כמו שעומר אמר, שזה פשוט שיח לא ערכי, זה מראה איזשהו ריקבון במערכת הפוליטית שלנו. זה אחת התופעות הכי לא יפות שקרו בשנתיים האחרונות, עם כל השגרה הזאת של סבבי בחירות. אנחנו רק מנסים למצוא איזושהי דרך לצאת מהפלונטר הזה, שכבר כל דרך נראית לנו הגיונית ונכונה, אבל היי, צריך לומר, לשים את הדברים בצורה ברורה ולומר שזה פשוט לא ערכי ולא מוסרי, ואסור לתת לזה לגיטימציה. אבל את אומרת, מצד שני, יש סט טיעונים שאפשר גם להסביר כל דבר. כל דבר. אוקיי. טוב, תראו, שניכם מייצגים שני חברי כנסת
חדשים בכנסת הנוכחית, וגם אתם די חדשים ככה פה בכנסת. תומר, משפט אחד על עצמך, תציג את עצמך. טוב, תומר פלג, בן 33, נשוי לשי, אבא לנויה. מאז שאני זוכר את עצמי בעצם, החיידק הפוליטי קינן בי, זוכר את עצמי כנער, קורא את הטורים של נחום ברנע ויוסי ורטר, ומכיר חברי כנסת, גם לא את הכי מוכרים. פריק של התחום. כן, פריק של פוליטיקה. אני חושב שמי שמכיר אותי לא נפל מהכיסא שהגעתי לכנסת כדובר. אודליה, אצלך? אני הגעתי לכאן לגמרי במקרה, אפשר לומר בטעות. אני בכלל מגיעה מעולמות של דיפלומטיה, הייתי הרבה שנים במשרד החוץ, עשיתי אפילו התמחות במשלחת הישראלית לאום, הייתי דוברת של מכון מחקר, וככה הגעתי ככה איזשהו חבר מהמכללה למדינאות, אמר לי, תשמעי, יש איזה מישהו שצריך דוברת בכנסת, ואז אמרתי, אוקיי, אני אגיש מועמדות, וככה זה קרה, ואני מודה שהחיידק נכנס בי. אוקיי. תראה, תומר, אתה יועץ תקשורת של פוליטיקאית, שהיא בעצמה הייתה יועצת תקשורת, אפילו של מפלגת בל"ד, הזכירו לה את זה הרבה הרבה בבחירות. איך זה לתפקד תחת פוליטיקאית, שהיא בעצמה גם אשת מקצוע? תראה, אני רואה בזה רק יתרון. אני חושב שאמילי, אחד הדברים שאני מאוד אוהב אצלה, זה שהיא לא מקובעת, היא פתוחה לרעיונות חדשים, היא לא חושבת שהיא יודעת הכל, ולכן... זה דווקא... כן. זה מפתיע מה שאתה אומר, כי בדרך כלל מי שכבר היה בתחום הזה, הוא כבר יודע הכל. נכון. אז לך כיועץ תקשורת קשה לבוא ולתת, אני יודע מה, דברים חדשים או זוויות שהיא לא חשבה עליהן, נגיד. יש לה המון ניסיון באולפנים, והעבודה שלי בדרך כלל קצת לסגנן, קצת... אבל עם כל הניסיון שלה, היא צנועה, היא לא חושבת שהיא יודעת הכל, ובהחלט... לא פעם ולא פעמיים הערתי משהו, והיא לקחה אותו וישמה. זאת אומרת, גם לאחת כמו אמילי מואטי יש מה ללמוד, אתה אומר. לכולם, כולנו. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך, אודליה, האם קשה לכם כיועצי תקשורת להכניס לתקשורת חברי כנסת חדשים? כן, זה מאוד קשה. לצערי הרב התפתחה איזושהי מין, איזושהי כזה דרך בשביל ח"כים מהשורות האחרונות במפלגות, להיכנס לתקשורת דרך פרובוקציות. היום כדי להשיג סיקור אתה חייב להיות פרובוקטור, לבוא לוועדה, לצעוק או על דוכן המליאה, וזו הדרך שאני פחות מאמינה בה. אגב, אבל גם את נקטת בה עם שמחה רוטמן, פוליטיקאי חדש? לא, ממש לא. שמחה, תראה, שמחה זה דוגמה באמת, כאילו לא מייצגת, הוא אמנם חדש, אבל הוא לא חדש בעולם התקשורת. נכון. שמחה היה דמות תקשורתית הרבה לפני כן, והוא אפילו אמר לי שברגע שהוא נהיה ח"כ, הוא אפילו ירד בכמות החשיפה שלו, ותאמין לי שהיא לא מעטה. אז מה את עושה כן כדי להכניס אותו לתקשורת? ואת אומרת בעצמך, היום צריך לעשות פרובוקציות, לצעוק בוועדות של הכנסת, אז תני לי את הדרך האחרת אולי, כן להכניס ח"כים חדשים לתקשורת. אז עם שמחה, באמת הסיפור הוא קצת שונה, כי הוא נורא, הוא דמות שהיא נורא מבוקשת בפאנלים תקשורתיים, כי הוא באמת מביא איזשהו שיח נורא מבוסס עובדות, הוא גם מדבר בצורה נורא רעותה, נורא מבוססת, הוא כתב ספר, מפלגת בגץ, הוא עדיין ראש התנועה למשילות ודמוקרטיה, זאת אומרת, הוא פאנליסט מצוין בשביל כל ערוץ תקשורת, הוא פשוט, הוא בדיוק הפאנליסט שאתה רוצה, גם לרייטינג וגם כדי להעלות את הרמה של הדיון, וזה פשוט משהו שמוכר את עצמו. תומר, איך אתה מצליח להכניס את אמילי מואטי, עדיין חברת כנסת חדשה לתקשורת, זה קשה יותר? קודם כל אני מוכרח להגיד שעד כה אני יותר הודף מאשר... זה לא קשה במיוחד להכניס את אמילי. למה בעצם? הרי לציבור הרחב היא לא מוכרת. היא מוכרת יותר בברנג'ה התקשורתית, המקצועית, אבל לציבור הרחב, הוא לא מכיר באמת את אמילי מואטי. והשאלה, איך אתה עושה, איך אתה כן מצליח להכניס אותה לתקשורת בצורה יותר רחבה, עם חשיפה יותר גדולה? אני חושב שאמילי היא מרואיינת נהדרת. אני חושב שמה שמעניין בה דווקא הציבור צמא לקולות חדשים, קצת עייפנו מאותם הגוורדיה הוותיקה, מחפשים את הקולות האלה. יש בה, אני חושב הכוח שלה זה באותנטיות, בזה שהיא בעצם
מדברת מהלב. אומרת מה שהיא רוצה. כן, כמובן שהיא מאוד, מאוד אותנטית, מאוד ישירה. אגב, למה להדוף? אתה הרי יועץ תקשורת של חברת כנסת חדשה. מבחינתך, ככל שתיחשף יותר ותלך יותר, כך זה יהיה יותר טוב. למה להדוף הצעות לרעיונות בתקשורת? תשמע, קודם כל, אמילי לא מסוג שרוצה בכל מחיר שירו אותה ולהתראיין. יש אולי אנשים שחושבים ככה, אבל הם לא מכירים אותה באמת. אתה צריך פרובוקציות, אתה צריך גימיקים כדי להכניס אותה לתקשורת? גימיקים, עזוב פרובוקציות. לא, לא, אני חושב שיש פיתוי מאוד גדול לעשות את זה. זה קורה? אתם רואים את זה? אתם רואים את זה? ודאי. סביבכם. בסביבה שלי כרגע... לא בסביבה הפוליטית, אלא בכלל בסביבה הזאת של הכנסת. כן, חד משמעית. אני לא צריכה לציין שמות. כולם מכירים את החברי כנסת מהכנסת הקודמת. איזה סיקור כמעט לא פרופורציונלי, הם קיבלו רק בגלל שהם צעקו ודיברו חזק ולמצלמות. כן. אני רוצה לשאול אתכם עכשיו, אנחנו נמצאים בעיצומו של מבצע בעזה, שמשפיע כמובן על... על כל המערכת הפוליטית פה בישראל, ויש טיעון ששומעים אותו, אמנם הוא בשוליים, והטיעון הזה אומר, האם נתניהו גרם להסלמה כדי לטרפד הקמת ממשלת שינוי? אתה רואה את עצמך, תומר, מתעסק בסוגיה הזאת, בטיעון הזה? זה משהו שאתה כיועץ תקשורת היית אומר לאמילי מואטי, צריך לגעת בנקודה הזאת? תשמע, אני חושב שנתניהו במשך שנים טיפח את חמאס, כמדיניות, אני חושב שלנתניהו זה מאוד נוח שהחמאס חזק ולהחליש את בני השיח הפלסטינים, את הגורמים המתונים. כן, אבל עוד, אוקיי, עדיין יש מרחק גדול בין זה לבין הטיעון הזה, הקשר כן. בין המבצע בעזה לבין הקמת ממשלת שינוי נגיד בישראל. והשאלה, אם זו סוגיה שאתם מדברים עליה או מתווכחים עליה אצלכם בחדרים או במפלגה, האם להעלות אותה או לא להעלות אותה? תשמע, מה זה גרם? אני לא חושב שנתניהו התקשר לפורעים ושלח אותם, אבל בהחלט יש לו אחריות. יש לו אחריות להקצנה בחברה הישראלית, לליבוי שנאה. ואני חושב שאומרים את זה, אני שומע גם את אמילי אומרת את זה, גם מרב נתניהו, אם אני לא טועה, ב-2009 אמר בעצמו. מוטט את שלטון החמאס. כן, זאת אומרת, אני חושב שזה דבר שאומרים אותו בריש גלי. עודל, למה את חושבת? בעיניי זה כל כך מגוחך לטעון שיש פה איזושהי מזימה של נתניהו ללבות את חמאס כדי להרוויח איזשהו הישג פוליטי. זה כל כך קונספירטיבי, זה כל כך לא מבוסס, זה כל כך לא מחובר לעובדות בשטח. זאת אומרת, אני ראיתי איך... התקשורת אשמה בעניין הזה? או שהתקשורת יחסית אחראית והיא לא מלבה את השיח הזה? התקשורת תמיד אשמה. אני לא אמרתי שנתניהו לבד הצית את כל המהומות שאנחנו חווים עכשיו, אבל בהחלט יש לו אחריות. אנחנו מדברים פה אחרי 12 שנות שלטון נתניהו, והגיע הזמן שתהיה פה הנהגה שלוקחת אחריות על מה שקורה במדינה. אוקיי, אני רוצה עכשיו ברשותכם להראות לך הודעה שהוצאת אתה בשם אמילי מואטי, שככה לאוזנם ישראליות קצת צרמה, אני אצטט. מואטי הבטיחה לקדם חוק חלופות מדיניות, זה בהודעה לעיתונות, כדי להבטיח, אני מצטט, כי הקבינט המדיני-ביטחוני יבחן אלטרנטיביות מדיניות בטרם תתקבל החלטה על מערכה צבאית, ואני שואל חשוב, האם מבחינה תקשורתית, אתה יודע או אתה מבין שהודעה כזאת יכולה גם קצת לגרום אי נחת בשביל לאזרח הישראלי? ודאי, אני גם נתקלנו בזה, הייתה המון ביקורת, בעיקר מהצד הימני של המפה, אבל אנחנו לא חוששים, לא מבינים. אין אבל שיקולים שלך אפילו כיועץ תקשורת, לבוא ולהגיד לאמילי מואטי, אחלה הצעת חוק, בואי נחכה איתה אחרי המלחמה. להפך, בדיוק הפוך, אני חושב שדווקא בתקופה הזו, חשוב מאוד לקדם את הצעת החוק הזו. דווקא עכשיו שיש את כל ההתלהמות, והכי קל זה לבוא ולהתלהם, אבל בסופו של דבר, יום אחרי שהמבצע הזה יסתיים, הפרק הצבאי יסתיים, יהיה המקום לעשייה מדינית. המדינאים יצטרכו, אנחנו לא יכולים כל מה לחיות מסבב לסבב, מדיון משפטי לדיון משפטי. חייבים לסיים את מעגל הדמים הזה. והסכסוך הזה לא ייפטר בכוח. אתה בעניין הזה אתה שלם מבחינה מקצועית עם ההודעה שהוצאתם? אני שלם לגמרי, ואני חושב שהחשיבות שלה בתקופה הזו היא כפולה ומכופלת. אוקיי, עודלה, תראי, חבר הכנסת שמחה רוטמן, הבוס שלך פתח לשכה
פרלמנטרית בלוד, כמובן בעקבות כל האירועים האחרונים. והשאלה שלי, בהחלטה הזאת, כמה זה באמת יחסי ציבור? כי את אמרת לפני ממש כמה דקות, שכדי להתבלט ולהפגין נוכחות, צריך גם קצת פרובוקציות או גימיקים. השאלה, גם אם לפתוח לשכה פרלמנטרית בלוד, זה סוג של גימיק. זה, א', התשובה היא ממש, המקרה הספציפי הזה הוא ממש לא גימיק. מדובר כאן באיזשהו מהלך שעשינו כדי פשוט לתת מענה לתושבים שמתקשרים אלינו בהמוניהם במשך מספר ימים, פשוט מתקשרים ואומרים... אבל מה תעזור הנוכחות שלו מבחינת, את יודעת... אתה יודע כמה משפחות עזבו את לוד רק בימים האחרונים, כמה חבר'ה צעירים ואידיאליסטים שבאו ללוד, לא כי חסר להם משהו, כי הם פשוט רוצים לתת ולפתח את האזור הזה, אגב, גם ליהודים וגם לערבים, למשל במתנס שיקגו, שלא הרבה יודעים. אבל את מסכימה שיש פה גם יחסי ציבור? לא, תקשיב, תראה, זה שיש איזה יחסי ציבור, זה נחמד, זה בסדר, אבל אני חייבת לומר לך שבמקרה הספציפי הזה, זה נטו להראות לתושבים, חבר'ה, יש לכם פה מישהו שדואג לכם ועובד בשבילכם, אנחנו מבינים את המצוקה שאתם חווים כרגע, אנחנו כאן בשבילכם. אם אני אעשה את השוואה לאיתמר בן גביר שהלך... בעביר את הלשכה לשייח' ג'ראח. לשכה פרלמנטרית בשייח' ג'ראח, אמר לעצמו חבר הכנסת שמחה רוטמן, קרא ליועצת התקשורת שלו, אודליה אזולאי, ואמר לה, תראי כמה תקשורת מקבל חברנו איתמר בן גביר, בוא נעשה משהו דומה בלוד. אתה יודע מה, אני אתן לך אספקט אחר של זה. כשהתושבים התקשרו אלינו מלוד ואמרו לנו, חבר'ה, אין לנו הגנה, המשטרה לא עונה לנו, הדבר הראשון שעלה לשמחה לראש זה, אם אני אבוא לשם, אז בעצם משמר הכנסת יתחייב לתת לי איזשהו ליווי, כאילו ליווי משטרתי, וככה בעצם אני אביא... אני אביא הבטחה וליווי משטרתי ללוד. זאת הייתה המחשבה מאחורי המהלך הזה, זה שזה קיבל סיקור תקשורתי, על הכיפק, מעולה. טוב, אני עדיין חושב שגם זה אחד מהשיקולים, אבל אוקיי. אולי לך בפוזיציה שלך כרגע פחות נוח להגיד את זה, וזה בסדר גמור. תומר, אני רוצה לשאול אותך, האם קשה היום ליוצא תקשורת להסביר את מפלגת העבודה, שהפכה למפלגה, בוא נאמר, אולטרה-שמאלנית, היא כבר לא מפלגת העבודה של רבין ופרס הביטחוניסטית, עם אמילי מואטי ואבתיסאם מראנה, לכם כיוצא תקשורת יותר קשה עם העובדה שמפלגת העבודה הפכה להיות שמאלנית יותר? אין בזה ביקורת, אני מציין את זה כעובדה. קודם כל, אם יורשה לי, אני מתקומם על עצם השאלה, כי מבחינתי, שמאל זו לא מילת גנאי. לכן אני אומר, זה לא כביקורת, אבל אני מציין את זה כעובדה. הטענה כלפי מפלגת העבודה שהפכה להיות שמאלנית מדי, ולכן גם חלק מהבוחרים המסורתיים שלה עזבו אותה. כן, אבל אני חושב ש... עצם זה שאנחנו נמצאים במצב הזה, זו תוצאה של דה-לגיטימציה, תהליך דה-לגיטימציה שנתניהו ושותפיו מובילים, שאנשים בשמאל צריכים להצטדק, להסביר שהם לא שמאלנים, או להגיד כל הזמן שהם ציונים ואוהבי המדינה, שזה אמור להיות מובן מאליו. אני חושב שלפני עידן נתניהו היה פה ויכוח אידיאולוגי. אני יכולתי לא להסכים עם אודליה, יכולה לא להסכים איתי, אבל לי אין ספק שהיא אוהבת את המדינה, וזה אמור להיות מובן מאליו שאנחנו מתווכחים. יש מחלוקות, אבל כולנו פה רוצים בטובת המדינה. ואני חושב שמפלגת העבודה עוברת תהליך מעולה, היא הרבה יותר רלוונטית היום, ומה שמרב עשתה במפלגה זה פשוט להצביע אוקיי. לה. תגיד, יועצי תקשורת כמוכם, צורך העניין, שמקבלים החלטה איפה לעבוד, יש גם שיקול אידיאולוגי? תומר. אין ספק. כן, יש שיקול אידיאולוגי? כן, בוודאי שיש שיקול אידיאולוגי. אני לא הייתי עובד עם כל חק. אני מתחבר לחלוטין לתפיסת העולם של אמילי. ומבחינתי, אין שאלה. אני חושב שבשביל לעשות את העבודה שלך טוב, אתה חייב... המטען האידיאולוגי איתך. אתה חייב מטען אידיאולוגי, אחרת זה... כן. זה מורגש. אודליה, מה את חושבת? כאילו, איך זה לגבייך? מסכימה לגמרי. אני אגב קיבלתי הצעה להיות דוברת של ראש מפלגה ושל מפלגה, שאני פשוט לא ראית את עצמי בשום צורה, מתחברת לערכים ולהחרות. את יכולה להגיד מי? לא, אני לא רוצה. אוקיי. אוקיי. כן. אני חושבת שכן, זה דבר שהוא נורא בסיסי ונורא חשוב, שיהיה לך איזושהי הערכה. ואיזשהו חיבור לערכים של הבן אדם שאתה מייצג אותו, אחרת זה נורא. אז בואו נשאל אתכם ככה בשורה שאלה יותר פיקנטית, עם מי לא הייתם אידיאולוגית יכולים לעבוד, תומר? עם איתמר בן גביר ועד שום הון שבעולם לא הייתי עובד.
באופן כללי, אני חושב שחקים שאני מזהה בהם גזענות ורצון להבעיר את השטח, כמו את איתמר בן גביר, שאלת קודם על הקמת הלשכה בשייח' ג'ראח, כן. אני חושב שזה חמור מאוד. ואני לא הייתי מוכן לעבוד עם חק שמלהיט את השטח, בטח בתקופה הזו, שאני חושב שהתפקיד של נבחרי הציבור הוא להרגיע. אודליה? לי היה קשה לעבוד עם מישהי כמו אמילי מואטי, שבאמצע מבצע צבאי מבקשת להעלות כל מיני החלטות שיכבידו על הקבינט, לקבל החלטות מבצעיות בזמן שצהל נמצא באיזושהי פעילות מבצעית. אני חושבת שזה לחלוטין לא נכון. זה דברים שאפשר לעשות, זאת אומרת, אחר כך, לאחר המלחמה. אוקיי. אבל אני מוכרח לציין שזה הדדי, כי גם לי היה קשה לעבוד עם שמחה. אתה תיקנת עכשיו בגללה. אבל... תשמע, אני מכיר אותו, הוא חבר כנסת מאוד נחמד. אני מכבד, אין זה, אבל אני באופן כללי, עם ח"כים בימין, לא רואה את עצמי. טוב, אז אני עכשיו אנסה לאתגר אתכם בסוג של משחק חילופי תפקידים לצורך העניין. אני מבקש ממך, אודליה, כדוברת חברת הכנסת אמילי מואטי, להסביר לנו למה חשוב להקים מדינה פלסטינית כדי לפתור את הסכסוך. הודעה לעיתונות של שתי פסקאות לצורך העניין. אוקיי, כיום 60% מחברי האקדמיה בארצות הברית חושבים שהסכסוך הישראלי-פלסטיני מתנהל במדינה אחת שמבצעת אפרטהייד. הדעות האלה מחלחלות לכל ממש דעת הקהל האמריקאית, שזה בעצם המדינה שהיא בעלת הברית הגדולה ביותר של ישראל. ואם לא נקים מדינה פלסטינית, אנחנו פשוט מאוד נגרר למדינת אפרטהייד, וזה אסון יותר גדול. תומר, תסביר לי למה אתה עכשיו הדובר של חבר הכנסת שמחה רוטמן, למה אסור להקים למען השם ממשלה עם רע"מ? תראה, רע"מ הם תומכי טרור, אנחנו זוכרים התבטאויות של עבאס בעבר, זה שהוא עכשיו מנסה אולי להתחנחן או לקרוץ גם לימין, זה לא אמיתי, ואסור לשתף פעולה עם תומכי טרור. חייב להגיד לכם שביחס לשני יועצי תקשורת שהם גם אידיאליסטים, שכנעתם. ממש לסיום, כל אחד מכם, יועץ תקשורת, כרגע אתם לא עובדים עם אף אחד, מנותקים וחופשיים. עם מי הייתם הכי רוצים לעבוד, איזה פוליטיקאי, איזה מנהיג, שהייתם הכי הרבה רוצים לעבוד איתו, אודליה? ביבי. ביבי, אוקיי. טוב, תומר? אני באמת כרגע מרגיש שאני מגשים את החלום שלי, שאני עובד עם אמילי. אני גם הייתי איתה בסיבוב הקודם בפריימריז, ומבחינתי זה שזה התגשם ואמילי בכנסת, זה משהו ש... אולי פינטזתי עליו, אבל לא הבנתי שזה יקרה כל כך מהר. אין לי שום מחשבות. תגידו, אנחנו 4 כנסות בשנתיים. מישהו מכם חרד כבר למקום העבודה שלו, כי כבר מדברים על מערכת בחירות חמישית? ודאי שהכאוס הזה במערכת הפוליטית, הוא לא מאוד מרגיע, וקשה לומר ש... זה מקום העבודה הכי... הכי יציב בעולם. יציב בעולם, כן. לקחנו את זה בחשבון. אבל אתה יודע מה, גם אם חלילה ניגרר לעוד בחירות, אני מאמין שאמילי תהיה גם ב... אודליה, יש עתיד פה או שבודקים עוד אפשרויות? תראה, בסוף יש פה עבודה פרלמנטרית שקורית בוועדות. אני לא יודעת כמה הציבור באמת ככה קשוב לזה. אבל ברגע שאתה לומד את העבודה הפרלמנטרית, אתה כבר נורא מתחבר ו... הסבבים האלה באמת נורא מתישים ונורא מייגעים וקצת מלחיצים, אבל בסוף, ברגע שאתה נכנס למערכת, אתה כבר בפנים ו... כן. אודליה אזולאי, יועצת התקשורת של חבר הכנסת שמחה רוטמן, ותומר פלג, יועצת התקשורת של חברת הכנסת אמילי מואטי. תודה רבה לכם שככה חשפתם קצת טפח מאחורי הקלעים של העבודה שלכם. זהו זה, אנחנו סיימנו. תודה שצפיתם בנו. אפשר לחזור ולראות אותנו בכל זמן שתרצו באתר ערוץ כנסת, וגם לצפות בנו ובתכנים נוספים בפייסבוק, טוויטר, טלגרם, אינסטגרם. אנחנו ניפגש כאן שוב בשבוע הבא עם עוד תוכנית של הספינרים. בינתיים להתראות.